אבל נכון פה כתוב טרמינל 4, אז יש לי סיפור מצחיק על זה. כי בעיקרון בספר כתוב טרמינל 7. פה זה פשוט עותק שהודפס לפני שתיקנתי את זה לטרמינל 7. עכשיו, הקטע הוא שכשבאתי לטוס לאיסלנד, אז הרכב לקח אותי מהמלון לשדה תעופה. ואני כזה נוסעת, ואמרתי, אני אצלם את השלט של הטרמינל, אני אעשה את זה כמו איזה איסטר אג, ואני מסתכלת על זה, זה טרמינל 7. ואני כזה... רגע, אני מסתכלת בבורדינג פאס שלי, ובאמת כתוב טרמינל 7, אבל אני אכלתי סרטים, אמרתי כאילו, מה? לא הבנתי, אני כתבתי את זה, אני טעיתי? איך יכול להיות? אני זוכרת שחיפשתי ווידאתי את זה כשכתבתי, אז כאילו, לא הבנתי, אולי הם החליפו טרמינל? ספוילר, לא החליפו טרמינל. או שאני טעיתי? כן. לא יודעת. ואז הגעתי לטרמינל, ובגלל שב-JFK כל הזמן משנים שם דברים, אמרתי, רגע, זה נראה ממש אחרת, אולי אני כן צדקתי, אולי זה באמת היה טרמינל 4. אבל אז ככל שהתקדמתי הבנתי שלא, זה טרמינל 7.